מהו שאם הטוב מתגדל, גם הרע מתגדל בעבודה. הכתוב אומר, ויתרוצצו הבנים בקרבה. ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם. הוא מביא רש"י את דרשת חז"ל, לשון ריצה, כשהייתה עוברת על פתחי תורה, של שם ועבר, יעקב רץ ומפרקס לצאת. עוברת על פתחי עבודה זרה, עשו מפרקס לצאת. דבר אחר, מתרוצצים זה עם זה, ומריבים בנחלת שני עולמות. עד כאן לשונו. אנו רואים שבזמן העיבור, היה זה פונה לקדושה, וזה פונה לעבודה זרה. אם כן, מה החידוש שהתורה מספרת לנו אחר כך, ויגדלו הנערים, ויהי עשו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. בטח כמו שנולדו, כן המשיכו בדרכם לפי תכונתם. ורש"י מתרץ זה, ואומר, וזה לשונו, ויגדלו, כל זמן שהיו קטנים, לא היו ניכרים במעשיהם. אין אדם מדקדק בהם מה טיבם. כיוון שנעשו בין י"ג שנה, זה פירש לבתי מדרשות, וזה פירש לעבודה זרה. ובכדי להבין זה בדרך עבודה, איך אנו לומדים זה באדם אחד את יעקב ועשיו צריכים להבין מקודם מהן בחינת יעקב, ובחינת עשיו בעבודה. ידוע שכל הרע שאנו לומדים שהוא נגד הקדושה, נקרא בעבודה רצון לקבל לעצמו. מה שאין כן קדושה נקראת רצון להשפיע להשם. כמו שכתוב, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם. שפירושו, שפירוש קדוש, הוא מופרש מלקבל לעצמו, אלא רק להשפיע. שהבורא משפיע להנבראים, והנבראים צריכים להשפיע להבורא. כמו שאמרו חז"ל, מה הוא רחום, אף אתה רחום. לכן, נכנה את הרצון לקבל לעצמו בשם עשו והרצון להשפיע על השם בשם יעקב. וממילא נבין מהו הפירוש עשו, כמו שפרש רש"י, הכל קראו לו כן, לפי שהיה נעשה ונגמר בשערו, כבן שנה הרבה. שזה מראה על הרצון לקבל לעצמו, שעל זה לא צריכים לעבוד, מטעם שזה כבר עשה הבורא, בזה שהרצון להיטיב לנבראיו, ברא את הרצון לקבל. ומטעם זה נקרא היצר הרע בשם מלך זקן וכסיל. כמו שכתוב בזוהר הקדוש. מה שאין כן, על הרצון להשפיע הנקרא יעקב צריכים לתת הרבה עבודה עד שמשיגים את הרצון הזה, שזה ממש ההפך מעשיו, שהוא נעשה ונגמר מאליו מצד הבורא. מה שאינו כן, הרצון להשפיע זה שייך לעבודת האדם, כי זה נמשך מתיקון הצמצום, שמלכות, הנקראת רצון לקבל, חשקה להיות משפיע כמו המעציל. לכן עשתה תיקון הצמצום שלא לקבל, רק בעל מנת להשפיע. ובזה היא מקבלת השתוות הצורה. וזה נקרא בחינת עשו. כמו שפרש רש"י על עשו, הכל קראו לו כן לפי שהיה נעשה ונגמר. כלומר, שאין האדם צריך לעבוד בכדי להשיג כלים דקבלה. אלא, תכף כשנולד, יש לו כבר היצר הרע. כמו שאומר בזוהר הקדוש, שתכף כשנולד, יש לו היצר הרע. כמו שכתוב, לפתח חטאת רובץ. הוא מפרש שפתח נקרא פתח הרחם. תכף בא לו היצר הרע, הנקרא חטאת, כמו שאמר דוד, וחטאתי לנגדי תמיד. מה שאין כן יעקב, שהוא בחינת כלים דהשפעה, שהם ישלטו בהאדם, זה בא דרך רמאות, כמו שכתוב, ויאמר בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. ועניין הרמאות הזה אמר אבי ומורי זצ"ל, היות שתחילת העסק בתורה ומצוות מתחילים בשלו לשמה, ועל זה הרצון לקבל יכול להסכים. אמנם, אחר כך, על ידי זה זוכים לשמה. אז העשב צועק. אתה רימיתני, כמו שכתוב, ויאמר הכיכרה שמו יעקב ויעקבני זה פעמיים. עניין פעמיים יש לפרש הן במוחה והן בליבה. ומתחילים בשלו לשמה, לכן אין לו כל כך התנגדות מהגוף. היות שהוא נותן לו להבין, שיאמין לו שהוא עובד רק לטובת הגוף, שזה מכונה אהבה עצמית. אולם, לצאת אחר כך משליטה זו של אהבה עצמית ולזכות לאהבת השם, כאן מתחילה העבודה האמיתית. וכאן מתחיל את סדר העבודה הנקרא שהאדם רוצה לעלות על המסילה ההולכת לדבקות השם. ותחילת העבודה מתחילה בעיבור. היינו, בזמן שרוצים לעבור מהרצון לקבל לעצמו, ולהיכנס לבחינת רצון להשפיע. וזה שכתוב, ויתרוצצו הבנים בקרבה. ופרש רש"י לשון ריצה. כשהייתה עוברת על פתחי תורה של שם בעבר, יעקב רץ ומפרכס לצאת. עוברת על פתחי עבודה זרה, עשיו מפרכס לצאת. ואביהו מורי זצל פירש כי בזמן שאדם מתחיל בעבודה, אז הוא הזמן שבאות לו מחשבות הפוכות זו מזו. כלומר, שמטרם שמתחיל בעבודה דלהשפיע, אינו יכול לשים לב כל כך להבחין ההבחנות הדקות שיש בסדר העבודה. מה שאין כן, כשרוצה להיכנס בעבודה דלהשפיע, אז הוא יכול להרגיש כל מצב ומצב שבו הוא נמצא. ואמר שבזמן שהאדם עובר על פתחי תורה, האדם מתעורר, ובאות לו מחשבות שכדאי להיכנס למקום תורה, שהיא בחינת כי הם חיינו ואורך ימינו. וזה נקרא שבחינת יעקב מתעוררת, והוא חושב אז שבטח הוא יישאר במחשבות כאלו תמיד, היות שהוא מרגיש שזוהי תכלית החיים, ועל גשמיות אינו כדאי לתת תשומת לב, כי זה לא עיקר החיים שכדאי לחיות בשביל זה. אולם אחר כך, כשעובר על פתחי עבודה זרה, שפירושו בזמן שיצא לשוק, ורואה שכל הנשים שקועים רק באהבה עצמית, ובכלל עניין להשפיע לא מעניין אותם. באות לו תכף מחשבות שכדאי ללכת בתלם שלהם, ושוכח עכשיו את כל העבודות שהשקיע בעניין לשמה, שזהו עיקר החיים. ועכשיו הוא מבין בכלל אחרת. זה נקרא עבודה זרה. היינו, שעובד את עצמו, ואינו עובד את השם. וזה נקרא עבודה זרה בדרך עבודה. זאת אומרת, שהאדם רואה שבחינת עשיו שבקרבו, מפרכסת לצאת ולהשתתף עמהם. אולם, את זה רואים רק בזמן העיבור. כלומר, בזמן שהאדם רוצה לעבור מבחינת אהבה עצמית לאהבת השם, שהוא על מנת להשפיע. מה שאין כן, בזמן שהאדם עדיין עובד בבחינת הכלל, הוא אינו מסוגל להבחין את ההרגשים האלו, אף על פי שנמצאים אצלו. והטעם הוא פשוט, כמו שאמרו חז"ל, מילתא דלא אתרמו על אינשה לאו עדת ההוא, שפירושו דבר שלא כל כך מעניין לאדם, אינו עולה על דעתו לחשוב על זה. לכן, דווקא אלו אנשים שרוצים ללכת בדרך הפרט, הנקרא בעלמנת להשפיע, היות שהם מעוניינים לדעת אם הם מתקדמים בעבודה, אצלם חוש הביקורת מפותח לראות כל דבר דק וכל חוט השערה הם רואים אם הם בסדר או לא. לכן בעיבור מתחילה הריצה הנ"ל בין יעקב לעשו. וזה שכתוב ויתרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? כלומר, בזמן שהאדם מתחיל לראות, פעם הוא משתוקק לאהבת השם, ופעם הוא משתוקק לאהבה עצמית. ואז הוא אומר, אם כן, למה זה אנוכי? פירוש, למה לי כל העבודה הזאת אם אני רואה שעליות וירידות שלי אין להם סוף? ואני מרגיש עצמי שמעת שנכנסתי לעבוד בדרך של השפעה, נשארתי קרח מכאן וקרח מכאן. כלומר, בזמן שעבדתי בבחינת הכלל, ידעתי שבכל יום ויום אני מתקדם בעבודת השם. היות שכל יום הייתי יכול לעשות חשבון הנפש. וראית כמה זמן שהתפללתי וכמה זמן שלמדתי, והיה לי על מה להסתכל. והייתי בשמחה ובמצב רוח מרומם. היות שהסתכלתי רק על מעשים, וראיתי שברוך השם אני מצליח בעבודה. מה שאין כן עכשיו, שנכנסתי לעבוד על הכוונה דלהשפיע, ואמרו לי שלא מספיק המעשים שאני עושה על הכוונה, משום שהשם ציווה לנו לעשות ולקיים את התורה ומצוות, אלא שצריכים לכוון בעל מנת להשפיע, היינו לתועלת השם. ואני רואה עד כמה שאני משקיע כוחות ואני לא מסוגל להתגבר, אף על פי שלפי דעתי עשיתי מה שביכולתי. ואין אני מתקדם אף של וצד קדימה. ומה תהיה התכלית? אם כן, למה זה אנוכי? בשביל מה עזבתי את העבודה בבחינת הכלל? וזה שכתוב, ותלך לדרוש את השם. כלומר, שראה שאין עכשיו שום עצה, היות כי לחזור להכלל כבר אינו יכול, מטעם כיוון שראה שיש דרך של אמת, כבר אינו מסוגל לעבוד רק בבחינת המעשה. לכן אין ברירה רק לדרוש את השם, שהוא יעזור לו. כמו שאמרו חז"ל, הבא לטהר מסייעין אותו. ואומר, עכשיו אני רואה מה שאמרו חז"ל, יצרו של אדם מתגבר עליו כל יום, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. לא. את זה הוא לא צריך להאמין שאינו יכול לו, לא, אלא את זה הוא רואה בתוך הדעת. מה שאין כן, אלו אנשים שעובדים בתוך הדעת, הם צריכים להאמין שהקדוש ברוך הוא עוזר להם, היות שבתוך הדעת הם רואים שהם עוסקים בתורה ומצוות, והם רואים מתי שהגוף רוצה להתעצל קצת, תכף הם מתגברים על עצלות הגוף. ואין הם רואים שיש להם חיסרון בעבודה. הגם שהוא רואה שיש אנשים יותר גדולים ממנו, הן בחמות והן באיכות. אולם, ידוע, לגדלות אין שיעור. אמנם, ברוך השם, הוא רואה שהוא נחשב בין אנשים חשובים, ואף פעם לא באות לו מחשבות רעות, כלומר, שיחשוב שיש לו רע, אלא הוא כמעט בסדר, מטעם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. לכן הוא מאמין למעלה מהדעת שיש לו חסרונות. אולם זה הוא רק מטעם שהוא מחפש שפלות, אבל באמת מצבו לא כל כך נורא ברוחניות. מה שאין כן, בזמן שרוצים לעבור לבחינת עבודה דלהשפיע, הוא בתוך הדעת שאין לו שום התקדמות בתורה ומצוות שתהיה לו היכולת לכוון בעל מנת להשפיע. לכן הוא רואה שאין לו ברירה אחרת אלא לדרוש מהשם שיעזור לו. וגם כן קשה לו להתפלל שהשם יעזור לו. מטעם שנופלים ספקות, חס ושלום, בזה שהשם ישמע תפילתו. וזה בא לו מטעם שהוא כבר התגבר הרבה פעמים, וביקש מהשם שיעזור לו, שיהיה ביכולתו לעסוק בעב... בעבודה דה השפעה. והוא לא קיבל שום התקדמות בעבודה דלהשפיע. אם כן, הוא צריך עתה להתגברות גדולה, שיהא בידו כוח להתפלל להשם שיעזור לו. כלומר, הוא צריך להאמין למעלה מהדעת שהשם יעזור לו. ובתוך הדעת, הוא רואה שהוא בעירום וחוסר כל מבחינת עבודה דלהשפיע, שזהו ממש ההפך משהיה עוסק בבחינת עבודת הכלל. ועתה נבהר מה ששאלנו, מה שכתוב, ויגדלו הנערים, ויהי עשו איש שדה, ויעקב, איש תם יושב אוהלים. ושאלנו, מהו החידוש? בטח, כמו שהיו בעיבור, כך יהיו כשיגדלו. ורש"י מתרץ זה, ואומר, כל זמן שהיו קטנים, לא היו ניכרים במעשיהם, ואין אדם מדקדק בהם מה טיבם. כיוון שנעשו בין י"ג שנה, זה פורש לבתי מדרשות, וזה פורש לעבודה זרה. ויש לפרש זה על דרך שאמרו חז"ל, וזה לשונם, תנו רבנן, לעולם יראה אדם עצמו חציו חייו וחציו זכאי. עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע עצמו לכף זכות. ומתעוררת השאלה, לאחר שעשה מצווה אחת, וכבר הכריע עצמו לכף זכות, איך הוא יכול לומר אחר כך, שיראה עצמו חציו חייו וחציו זכאי? הלא כבר הכריע עצמו, לכף זכות. אלא, יש לתרץ, כמו שאמרו חז"ל, וזה לשונם, עתה ההוא סבא תנא לי, כל הגדול מחברו, יצרו גדול הימנו. וגם זה יש להבין, מדוע אם הוא נעשה גדול, מדוע מתגדל אצלו, גם היצר הרע, אלא כנ"ל היות שצריכים שיהיה חציו על חציו, אחרת לא שייך לומר בחירה, שיש בידו להכריע, כי זה שעשה מצווה אחת, כבר הכריע לכב זכות, או להפך. לכן, כשמוסיפים לו רע, מתי שנעשה גדול, היינו, לאחר שכבר עשה מצווה אחת, נמצא לפי זה שכל פעם שנעשה גדול, מוסיפים לו רע. לכן, תמיד הוא נמצא בחציו טוב וחציו רע. וזה שאומר, לעולם יראה אדם עצמו חציו חייו וחציו זכאי. ובזה יש לפרש מה שמפרש רש"י, ויגדלו הנערים כל זמן שהיו קטנים לא היו ניכרים במעשיהם, ואין אדם מדקדק בהם מה טיבם. כלומר, היות כשהם קטנים, אין לו הרבה טוב, וממילא אין לו הרבה רע, שיהיה ניכר הרע שבו. זה שמפרש רש"י, לא היו ניכרים במעשיהם, ואין אדם מדקדק בהם. מה שאין כן, ויגדלו, אז נגדלו שניהם. ואז יש היכר בין יצר טוב לרע. וזה בא ללמדנו שבתחילת העבודה, בזמן העיבור, זאת אומרת, בזמן שמתחיל לעבור מעבודת הכלל לעבודת הפרט, תכף מתחיל אצלו להתגלות הרע. אמנם לא ניכר כל כך. אבל כשמתחיל להתעלות בעבודה, שמתחיל להתגדל, כמו שכתוב, ויגדלו הנערים, לפי סדר ושיעור גדלות, מתגדל הרע לפי שיעור הטוב, מה שהוא עושה. בשיעור זה, מתגדל הרע אצלו. כנ"ל בכדי שיהיו חציו חייו וחציו זכאי. ובאמור יש לפרש מה שפרש רש"י, דבר אחר, מתרוצצים זה עם זה, ומריבים בנחלת שני עולמות. ויש להבין לאיזה צורך צריך להיות הריב בין שניהם. אלא, כמו שאמרו חז"ל, אמר רבי לוי, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. ופירוש רש"י, שיעשה מלחמה עם יצר הרע. ויש להבין, המלחמה הזו, לאיזה צורך. הלא, יותר טוב היה, שאם האדם רואה, שהרע שבו לא מתעורר בקרבו, בשביל מה הוא צריך לעורר ולעשות עמו מלחמה? הלא יותר טוב שלא יכניס עצמו לסכנה, אולי לא יכול לנצחו, כדברי חז"ל, שאין לאדם להכניס עצמו בסכנה. ובדרך עבודה, שרוצים להגיע להשפיע, אז מוטל על האדם להגיד, בזמן שהוא עושה מעשי מצוות, או שעוסק בתורה, שהוא רוצה לעשות הכל על הכוונה דלהשפיע, זה נקרא שירגיז את יצר טוב על יצר הרע. כי בזמן שהאדם אומר להגוף שלו, שצריכים לעבוד לשם שמיים ולא לתועלת עצמו, תכף הגוף מתרגז ועומד בכל תוקפו נגדו, ואומר לו, את הכל אתה תוכל לעשות, אבל לשם שמיים ולא לתועלת עצמו, זה לא בא בחשבון. נמצא שאם לא ירגיז אותו, אף פעם לא יהיה לו מציאות להגיע לאמת.